ילדים אלרגיים הולכים עם מזרק. זה מזרק מציל חיים, זה מזרק שיש בפנים חומר, שככל שהילד יקבל את החומר הזה יותר מוקדם, ההתקף ייעצר, ובעצם החיים של הילד ינצלו. במידה והילד אלרגי, וכרגע נחשף לאלרגן, אנחנו חייבים לטפל במהירות. ככל שנטפל במהירות, החיים של הילד ינצלו. הטיפול יכלול הרחקת הילד או התינוק מגורם האלרגיה במידת האפשר. אם אני יודע שהילד אלרגי לאיזשהו פרח, לאיזשהו צעצוע, לאיזשהו בגד, אז דבר ראשון אני מרחיק בין הבגד, הצעצוע, הפרח, לבין הילד. דבר ראשון אני מוריד את החשיפה של הילד לדבר שהוא אלרגי אליו. דבר שני, אני מסיר בגדים או חפצים לוחצים. ילד שכרגע לבוש, או תינוק שכרגע לבוש באיזשהו משהו שקצת לוחץ עליו, אני מוריד, אני פותח חולצה, אני פותח חגורה, אני כרגע נותן לגוף את האפשרות להתמודד עם ההתקף. במידה והילד נוסע עליו מזרק אפיפן, צריך להזריק במהירות. הילד חייב לקבל כמה שיותר מהר את החומר שנמצא בפנים, כי זה החומר שבעצם תופס את הגוף ואומר לגוף, תרגע. אתה לא באמת הבנת מה שקרה, הילד נחשף, אבל אתה הגבת במהירות, אתה הגבת בעוצמה חזקה, אתה הגבת בעוצמה שמסכנת ויכולה להרוג את הילד. וזה התפקיד של האפיפן, של המזרק, לעצור את ההתפרעות של הגוף, את ההשתוללות של הגוף, ובעצם להחזיר את הילד למצב רגיל, למצב תקין. ילד שנוסע עליו מזרק אפיפן, מבחינתנו זה סימן שהוא ברמת סיכון גבוהה, ולכן, במידה והילד לא שמר על עצמו ונחשף לאלרגן, הילד חייב לקבל את הזריקה כמה שיותר מהר, וככל שהילד יקבל את הזריקה מאוחר, ההתקף יהיה יותר חזק, יהיה יותר עוצמתי, ובעצם הוא ייכנס למצב הרבה יותר מסוכן. חשוב לזכור, רגע לפני שאנחנו הולכים ומזריקים את הזריקה הזאת, מזרק אפיפן זה תרופה לכל דבר. החומר שנמצא בתוך המזרק זה אדרנלין, זה תרופה לכל דבר. אם זה ילד שלנו, אז מותר לנו להזריק. במידה ונתקלנו, במידה ונתקלתם, במקרה של ילד זר שנחשף, והוא הולך על עצמו עם המזרק, מה שאומר לנו שהוא נמצא ברמה של סיכון מאוד גבוהה. וכרגע זרקוק לאפיפן, יש להתקשר למוקד 101, אנחנו נקבל הנחיות, נקבל אישור, ונוכל להזריק לילד את הזריקה, את האפיפן, ולהציל לו את החיים. איך משתמשים במזרק? בעצם כשאנחנו מסתכלים על המזרק, יש לנו פה הוראות, אבל חשוב שנכיר, שנזכור איך אנחנו משתמשים. יש לנו את הנצרה, שזה החלק, הפקק, הפלסטיק, הכחול שנמצא למעלה, יש לנו את המקום שבו אנחנו תופסים עם כל האצבעות, כולל האגודל, את גוף המזרק, ויש לנו את החלק הכתום שנצמד לגוף. פשוט, קל, לא מסובך. אנחנו שולפים את החלק הכחול, ברגע ששלפנו את החלק הכחול, את הנצרה, כרגע החלק הכתום יזוז במקומו, נוכל להשתמש בו, אנחנו פשוט לוקחים את המזרק, ומצמידים לילד בחוזקה באזור השוק. וכרגע אנחנו מצמידים לילד בחוזקה באזור הירך. פשוט לוחצים חזק, מחזיקים 10 שניות, ורק לאחר מכן משחררים. בזמן הזה שהחזקנו, יצאה מחט קטנה מתוך המזרק, נכנסה לגוף ובעצם החדירה את החומר שיכול להציל את החיים של הילד. לסיכום, למדנו שיש הבדל בין רגישות לאלרגיה, בין רגישות קלה שהילד רגיש לאיזשהו חומר מסוים, שזה לא מצב מסכן חיים, לבין ילד שאלרגי לחומר, שזה יכול להיות מצב מסכן חיים. למדנו לזהות את התגובה של הגוף לאלרגיה, לאלרגן, לחשיפה,
אם זה פריחה, אם זה גרד, אם זה דמעות, אם זה בצקת, פשוט נראה את הילד מתנפח ומתנפח ומתנפח, אנחנו נוכל לראות את הרגל של הילד, מתנפחת פי 2, פי 3 מהמצב הרגיל שלו, אנחנו נראה את הצוואר מתנפח בצקתי, שזה מצב מסכן חיים, הלשון, הפנים, הכל, פשוט מתנפח וזה מצב מסכן חיים. הגורמים, אם ידוע שהילד הזה אלרגי, למשל לחלב, לבמבה או לכל דבר אחר, או אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו רק כרגע יודעים שהילד חזר מטיול בגינה, או באיזשהו מקום, הוא מפתח לנו את התגובה האלרגית, מהירות התגובה, ככל שהילד נחשף יותר פעמים לחומר האלרגי, הגוף מגיב בעוצמה רבה יותר, במהירות רבה יותר, ובעצם מסכן את החיים של הילד ברמה יותר גבוהה. הבדלים בין ילד לילד. יש ילד שאסור לו לאכול איזשהו מאכל מסוים, יש ילד שאסור לו לגעת, יש ילד שאסור לו להריח, יש ילד שאסור לו להיות ליד מישהו שכרגע עבר ליד חומר שהוא אלרגי אליו, והטיפול. אז דבר ראשון, אנחנו מנטרלים את הגורם, אם אני יודע שהילד אלרגי לריח של במבה, אז אני מרחיק אותו מהבמבה, דבר ראשון. דבר שני, במידה וצריך לתת את המזרק אפיפן, אנחנו ניתן את המזרק אפיפן, אין מה לפחד, זה קצת יכאב לילד, ידקור את הילד קצת, אבל מצד שני אנחנו מצילים לו את החיים, וכמובן להתקשר ולהזיק עזרה. אבל עד שהעזרה מגיעה, אנחנו יודעים מה לעשות. תודה רבה על ההקשבה. זה עתה סיימנו את הפרק העוסק באלרגיה. למדנו להבין את התהליך וההשלכות. למדנו לזהות תגובות ומצבים מסוכנים. הבנו את חשיבות הטיפול המהיר, מומלץ לשוב ולצפות פעם נוספת בפרק זה.